עכשיו מתחיל. שלום, שמי תום, והיום נלמד לצייר ציורים יפים. בינתיים, מה אתם רוצים לצייר? הבנתי. אז בואו נצייר כדור. יודעים איך? אז אני אראה לכם. בינתיים נתחיל בצבע שחור. מציירים עיגול, ואז קצת קטמים כאלה שחורים. אחת. תראה את זה למסלמה. שתיים. שלוש. ארבע. זה בינתיים הכדור שלנו. מה, אתם רואים? נכון, כי זה מצויר עם מפאון. אני אקיף את זה בשחור. עוד מעט המינוי יסיים. הנה הכדור. הבנתם? זהו. עכשיו נצייר את הצבע של הכדור. דרם. טוב. מה אתם רוצים עכשיו לצייר עוד? טוב, אז אתם בכלל יודעים לצייר בגדים? גם לא? טוב. נתחיל בצבע שחור. הנה, השחור כבר. גם. עכשיו, מתחילים בשחור. אני עושה את כל הבגדים ביחד. מספיק די חורף. וכובע. זה נראה כמו ילד משחק את זה כדורגל בחורף. אמא צחקה. טוב, עכשיו נצייר בגדי קיץ. טוב, התבלבלתי. אז אני אעשה ילד. איזה יופי. מהמם. הבנתם? בוא נצייר וזהו. אני אצייר לבד. ביי.